בוקר טוב לכולם. אני הולך לדבר על הנושאים הבאים: טיפול טרומבוליטי, PCI ורפרפוזיה, התמיכה הפרמקולוגית ל-PCI, קרדיוג'ניק שוק, ובסוף guidelines based פרמקותרפי. נתחיל מהטיפול הטרומבוליטי. טיפול שהוא ישן אבל בהחלט איתנו. אם אנחנו הולכים אחורה ואנחנו רוצים להסתכל על הטיפול הטרומבוליטי פרה-הוספיטל, אז יש לנו מטה-אנליזה של מחקרים גדולים שמראה ש15-20% תמותה אפשר להוריד על, עם פרה-הוספיטל טרומבולייזיס לעומת ליזיס בבית החולים. זאת אומרת, אם אנחנו נותנים טיפול טרומבוליטי כמדיניות, אז המתן פרה-הוספיטל הוא המתן הנכון, ויש מקומות בעולם כמו צרפת למשל שעושים את זה בצורה שגרתית. איפה אגב הומצא הטיפול הזה, מישהו יודע? בירושלים, זה נכון. ניו אינגלנד 86. הבנפיט של הטיפול הטרומבוליטי הוא הגדול ביותר בשעה הראשונה, בשעתיים הראשונות, ואז אפשר להביא לעד 44% ירידה בתמותה בחולים האלה. אבל הבנפיט יורד ככל שהזמן עובר, כל שעה שעוברת כמובן, הבנפיט הולך ויורד. מחקר ישן, אבל חשוב, שבדק את הטיפול פרה-הוספיטל לעומת פריימרי PCI, העלה ממצאים שאולי יפתיעו אתכם. זה הקפטים טרייל, מחקר ישן, אבל נשאר נכון גם היום. 1,200 חולי סטמים מתחלקים לקבל פריימרי PCI או פרה-הוספיטל פיברינולייזיס ורסקיו אם צריך. ומתברר שבכל הפרמטרים שנבדקו לא היה הבדל בין פריימרי PCI לבין פרה-הוספיטל טרומבולייזיס באאוטקאם. מפני שחסכו פה שעה בטיפול. אנחנו מדברים על מרחקים גדולים יחסית, כן? לא בתוך תל אביב. כן. אבל מה שהיה אולי עוד יותר מעניין, זאת האנליזה מתוך המחקר הזה שגבריאל סטג פרסם קצת יותר מאוחר, שחילקה את החולים לפי אלה שטופלו בשעתיים הראשונות ואלה שטופלו מעבר לשעתיים הראשונות. והתברר שבחולים שטופלו בשעתיים הראשונות היה יתרון גדול, כמעט מובהק סטטיסטית, בתמותה לטובת ליזיס. זאת אומרת שכשאנחנו מטפלים מאוד בהתחלה, הטיפול הליטי הוא טיפול מאוד הגיוני, מאוד אטרקטיבי. זה לא נכון רק ברנדומייז טרייל, זה נכון גם בעולם האמיתי. אלה נתונים מצרפת שעושה את זה הרבה מאוד. זה הרג'יסטרי הצרפתי. ואתם רואים כאן בעולם האמיתי, מה שנקרא, חולים שלא מקבלים רפרפוזיה, או חולים שעוברים פריימרי PCI באדום, או פיברינוליזיס בירוק, כשמהליזיס שני שליש הם פרי-הוספיטל ו-70% מטופלים תוך 3 שעות, אתם רואים שאין הבדל בין פריימרי PCI לליזיס באסטרטגיה הזאת, כאשר הדברים נעשים בזמן. זאת אומרת, ליזיס לפני בית החולים יעיל כמו פריימרי PCI, אם יש לכם אפשרות לרסקיו מיידית כאשר זה נדרש. ובאנשים שבאים מוקדם, פרי-הוספיטל טרומבולייזיס, אולי אפילו יותר טוב מפריימרי PCI, כשהזמנים הם ארוכים. כן, יש עלייה מסוימת כמובן באינטרקרניאל המורג', בעיקר בקשישים, ונחזור לזה. ה-ESC guidelines אומרים לנו שכשבוחרים בטיפול פיברינוליטי, יש לתת אותו מוקדם ככל האפשר, כמובן, זה קלאס 1, ויש להעדיף fibrin specific agent, כלומר TPA בישראל, לעומת סטרפטוקינז, ולהוריד את המנה מעל גיל 75. איזה תרופות אנחנו צריכים לתת יחד עם הטיפול הטרומבוליטי? אז כנראה שקלקסן יותר טוב מיפרין, אבל אם ה-PCI, ההשלמה של הפעולה ב-PCI מתוכננת תוך 24 שעות, כמו שהגיידליינס אומרים לנו, כנראה שאין הבדל גדול בין קלקסן ליפרין, זה לא נורא משנה, אבל עקרונית קלקסן יש לו עדיפות מסוימת. פלאביקס מוריד תמותה בחולים שמקבלים טיפול טרומבוליטי, אין לנו הרבה ניסיון, יש פחות ניסיון עם פרסוגרל, תיקגרלור, במתן מיידי, אבל יש כבר כמה עבודות שמראות שניתן בהחלט לתת אותם תוך 24 שעות אחרי הליזיס, כאשר האפקט של הליזיס כבר חלף. מה אומרים לנו ה-ESC guidelines? יש לתת כמובן אספירין וקלופידוגרל כקלאס 1, יש להמשיך דאפט לשנה בחולים אחרי פיברינוליזיס. לגבי אנטיקואגולנטים, יש לתת אנטיקואגולנטים בחולים שקיבלו ליזיס עד רווסקולריזציה או עד שחרור, מה שבא קודם, וזאת נקודה חשובה. חולה שמקבל טיפול טרומבוליטי חייב לקבל אנטיקואגולציה מלאה מיד, בגלל החשש מ-ריאוקלוז'ן, ויש פה
אפשרות או לקלקסן או להפרין, שניהם קלאס 1, זה A, זה B, לא הבדלים גדולים. אז מה יותר טוב, טיפול טרופוליטי או פריימרי PCI? אולי תתפלאו לגלות שאין אף סטינגל סטאדי שהראה ש-PCI יותר טוב מטיפול טרומבוליטי. אין אף סטאדי כזה, יחיד. אבל יש מטה אנליזה מפורסמת שכולם מצטטים אותה, של קילי לפני הרבה שנים, שכשמחברים הרבה מחקרים, מראים שכן, פריימרי PCI הוא הטיפול הטוב יותר, עם פחות תמותה, פחות דימומים, פחות סיבוכים, ותוצאה בסך הכל יותר טובה. אז כן, אז יש עדיפות לפריימרי PCI. אז מפה בואו נעבור לפריימרי PCI, והאסטרטגיות של רפרפוזיה, וכאן אני אדבר על הפרמקו-אינבייזיב אפרוץ', על אספקטים פרוצדורליים של פריימרי PCI, ועל האסטרטגיה לרפרפוזיה. בואו נתחיל בפרמקו-אינבייזיב אפרוץ'. הפרמקו-אינבייזיב אפרוץ' אומר, בואו ניקח חולים שלא יכולים לקבל פריימרי PCI מיד, ונעשה איזושהי קומבינציה של טיפול טרומבוליטי ו-PCI. אז אחד המחקרים שביסס את זה, זה המחקר הזה שנקרא ביולוגיה של המיוקרד, והביולוגיה של המיוקרד דרך הנזקים שלו. והמחלה השכיחה שכולכם מטפלים, ויחסית יש לה הרבה טיפולים יעילים וטובים, היא אוטם שריר הלב. אוטם שריר הלב, אני מסתכל עליו כמו שריפה ביער, הנזק הוא בדרך כלל, בעיקר נזקים גדולים, הם בלתי הפיכים. זאת אומרת, אם אתה לא מתערב מוקדם, מה שאתה מקבל זה תאי חורבות האלה, והנזק הוא בגדול, הוא בלתי הפיך. בייחוד באוכלוסייה של החולים שלנו, זאת אומרת, יש לנו חולים מבוגרים עם הרבה גורמי סיכון, אצלם המוות של ביוציטים באוטם שריר הלב כתוצאה מאיסקמיה, הוא בדרך כלל בלתי הפיך. בנושא הזה של ריפוי, לא רק של אוטם שריר הלב, אלא ריפוי כל רקמה ואיבר, יש לנו שני מושגים. אחד זה רגנרציה, זה החלום שלנו. זאת אומרת, זה שבמקום המיוציטים שמתו, יצמח לנו שריר חדש, יבואו תאי שריר לב חדשים, ויחליפו את הרקמה שנפגעה. מכירים רקמות או איברים שיש בהם רגנרציה? אסטרטגיה אחת אמרה... מה? כבד באופן חלקי, כדאו לכם יש בכבד גם פיברוזיס וצירוזיס, ויש השתלות כבד וכו' וכו'. מה? האור במידה מסוימת, נכון, עובדה שיש לנו צלקות באור, זאת אומרת, תלוי בגודל הנזק, נזק שטחי, יש ריפוי, נכון, יש רגנרציה מסטמסל של האפידרמיס, אבל נזק עמוק יש צלקת. סליחה? נכון, במעי יש יכולת טובה יותר, יש שם גם כן סטמסלס קטנים, יש יכולת להתחדש. איזה, מה? בממוצע 17 שעות יותר מאוחר, עצם לא בדיוק, לא בדיוק, עצם עובדה שצריך... מה התוצאות? מבחינת טימי 3 פלו בצנתור הדיאגנוסטי... אז הם עושים יותר... בירוק, הרבה יותר חולים... יש סיטואציה שאנחנו לא מבינים, וגם הראיתי לכם, אנחנו לא יודעים כלום, זו השקופית הראשונה שלי. מחלה ולבולרית אחרת, או איסקמיה, או לפה את שריר הלב. אז זה מיוציטים החדשים. הקרדיולוגים מאוד אוהבים גיידליינס. זה אני אגב בשחור. והאינטואציה העיקרית שלי להעביר לכם... תודה רבה, פול. בוקר טוב, שמי יוני ליאור מתל השומר ומאוניברסיטת תל אביב. מהמחקר הזה כל אחד לקח מה שהוא רוצה. אחד אומר... אין הבדל, אפשר לתת ליזיס למי שמתעכב, אחר אומר, אם אין הבדל, למה להסתכן באינטרקרניאל המוריג'? אז אפשר לפענח את זה איך שרוצים, אבל אני חושב שנורא חשוב הזמן. כמה זמן אני הולך לחכות? כי פה דיברו על שעה. אז שעה זה דבר אחד, שעתיים זה דבר אחר. תלוי איפה אתה נמצא, תלוי כמה זמן זה הולך לקחת. אבל בגדול, שתי האסטרטגיות האלה היו מאוד דומות בחולים בשלוש שעות הראשונות. האם PCI שגרתי? אחרי טרומבוליזיס, עדיף על PCI לפי הוכחת איסקמיה. זה דבר שתתפלאו, אולי היה שנוי במחלוקת לא מעט שנים. אז כן, יש לנו את המטה-אנליזה הזאת שפורסמה לפני כמה שנים ביורופיאן, שמראה שלא מבחינת מורטליטי, אבל מבחינת מייס וריקרנט אמאי, יש בהחלט יתרון לצנתור שגרתי של חולים אחרי ליזיס, בהשוואה לצנתור על פי הוכחת איסקמיה, ומכאן המדיניות הזאת של... צנתור שגרתי. עכשיו אני עובר לאספקטים פרוצדורליים של פריימרי PCI, והאספקט הראשון זה טרומבוס אספיריישן. והנושא של טרומבוס אספיריישן היה מאוד פופולרי, משהו כמו 10 שנים, על סמך
מחקר הטאפס, מי שזוכר, מחקר ישן יחסית וקטן יחסית, שהראה אפילו נטייה לירידה במורטליטי, כאשר עושים אספירציה שגרתית בזמן סטמי, אבל שני מחקרים גדולים שראו אור מאוחר יותר בשנים האחרונות, הפכו את הקערה הזאת על פיה, הטייסט טרייל, שבמעקב של שנה לא מראה שום יתרון במורטליטי בין טרומבוס אספיריישן לבלי טרומבוס אספיריישן, בכל מיני אנפוינטס, והסטאדי השני הגדול יותר, הטוטל טרייל, מחקר שוודי שפורסם לפני מספר שנים, ובסטאדי הזה לא רק שאין הבדל בפריימרי אאוטקאם, אלא יש עלייה בסטרוק בחולים שעוברים טרומבוס אספיריישן שגרתי. והתוצאה היא שהטיפול הזה שהיה מאוד מקובל עד לפני כמה שנים, למעשה יורד, כאשר הוא יורד, אני מדגיש, כרוטין טרומבוס אספיריישן. זה לא טעות לעשות אספירציה בחולה מסוים עם נתונים מסוימים. אם מישהו רואה גוש קריש ענקי וחושב שהוא רוצה לעשות אספירציה, זה בסדר. הוראת נגד היא לרוטין טרומבוס אספיריישן, שהיו כמה שנים, שהיו הרבה אנשים שעשו את זה. הנושא השני הוא non-culprit intervention, וזאת שאלה שאנחנו נחשפים אליה בעצם כל יום. חולה בא עם סטמי, עובר פריימרי, יש לו עוד אפשרות אחת, שתיים, שלוש, באורכים אחרים, מה אנחנו עושים איתם. אז יש לזה פרוס וקונס, יש יתרונות ויש חסרונות. וזה מאוד מעניין איך הפנדולום עבר כאן, מפני שכשעמדתי כאן לפני, אני יודע, שש, שבע שנים, זה היה קלאס שלוש בגיידליינס. וזה הולך לגמרי לכיוון השני, וככל שהידע שלנו מתקדם והיכולות שלנו משתנות, אז דברים משתנים גם כן. מה בעד לעשות non-culprit intervention? Complete revascularization, לגמור ביזנס, לפתוח כל מה שכביכול צריך, למנוע recurrent ischemia, ולחסוך לחולה עוד צנתור. החולה בא, פתחנו לו את האורג, גמרנו ביזנס, עשינו revascularization שלמה וסיימנו. מה נגד? אנחנו לא מתלהבים לקחת לזיה יציבה, אפילו אם היא קשה, ולעשות שם התערבות בזמן פריימרי, בזמן אוטם, בזמן שדופן אחרת לא מתכווצת, והיא סטנד, ועוד לא התאוששה, ואם אנחנו קצת נסתבך שם, ואם הלזיה השנייה היא אולי לא לגמרי הכי פשוטה, אם אנחנו שם נסתבך באקיוט קלוז'ר או דיסטל אמבוליזיישן או משהו כזה, יכול להיות שזה יהיה מאוד לא מוצלח בטיימינג הזה. שתיים, אנחנו נותנים עוד חומר ניגוד, כשבשלב הזה אנחנו בדרך כלל לא יודעים את הקריאטינין של החולה, אז אנחנו מעמיסים עוד חומר ניגוד, וכמובן, לזיות שהן non-culprit בזמן הפריימרי עלולות להיראות יותר חמורות ממה שהן באמת. אז אם יש לך יצירות שהיא 99, אז היא לא תהיה, היא תישאר משמעותית גם בעוד חודש. אבל יצירויות של 50-70, יכול להיות שבעוד חודש יראו לנו לא משמעותיות ולא צריך לעשות אותם. אז זאת ההתלבטות, וכרגיל, עד שלא נעשה randomized trials, אנחנו לא נדע. אז יש לנו עד לאחרונה ממש 4 עבודות גדולות, או לא גדולות, סליחה, בינוניות, שבדקו את השאלה הזאת. פרמי, קלפריט, פרימלטי וקומפרקיוט. הגדולה מביניהם קצת פחות מ-900 חולים. פרמי בדק התערבות רוטינית לעומת שום דבר. כשהקונטרול ארם פה היה בעצם שאתה לא מקבל PCI לנון קלפריט, אלא אם כן אתה צועק מכאבים פחות או יותר. רפרקטורי אנג'יינה ודברים נוראים. הסטאדי השני, הקלפריט, השווה התערבות לכל הלזיות באשפוז, לאו דווקא באותה פעולה, לעומת התערבות רק לסביר אנג'יינה או הוכחת איסקמיה במיפוי. פרימולטי בדק FFR guided PCI בזמן הפריימרי, FFR לנון קלפריט כמובן, לעומת טיפול שגרתי שהקרדיולוג המטפל החליט מה לעשות עם החולה. וקומפרקיוט השווה immediate FFR guided PCI של הנון קלפריט, לעומת מה שהקרדיולוג המטפל החליט. האנד פוינט של כל הסטאדיז האלה היה איזשהו קומפוזיט של מספר דברים. כי הם לא היו פאוור לאף אחד מהם בנפרד. כל הסטאדיז מראים ירידה דרמטית בפריימרי אנד פוינט לטובת ההתערבות המוקדמת. ולראות לכם רק כמה הדבר הזה לא היה מקובל ולא היה מוסכם ולא היה ידוע על כולם, אני מכיר היטב את החוקר הראשי של קלפריט, אנטוני גרשליק, ודיברתי איתו זמן קצר אחרי שהוא הציג את התוצאות בזמנו ב-ESC, הוא היה המום מהתוצאות של עצמו. זאת אומרת, הם
עשו את הסטאדי כדי להוכיח שאין בזה שום תועלת וזה מיותר לחלוטין. זה מה שהם היו בטוחים שייצא. אז לפעמים העובדות מאוד מפתיעות אותנו. אבל החולשה של כל העבודות האלה הן שבאמת הם לא היו פאוורד לשום אנדפוינט שהוא יותר מדויק מהקומפוזיטים שאתם רואים כאן. ומה שיש לנו מזה מספר שבועות זה הסטאדי הזה שנקרא קומפליט. ובואו נראה אם אני אצליח להראות לכם את זה כמו שאני רוצה. זה לא מקרין לי. נכון, הם לא היו פה עוד לתמותה. אתה מכניס לי את זה? כן, תלחץ על זה. מה שהוא לא אמר באודיו הזה, שהוא רלוונטי, זה שנבדק גם הטיימינג של ההתערבות לעומת התערבות באשפוז כסטייג' או התערבות בממוצע של שבועיים שלושה מאוחר יותר, ולא היה הבדל. זאת אומרת, המסקנה היא שאתה לא חייב, בוא תוציא אותי מכאן, תחזיר אותי לשקופיות, אתה לא חייב לעשות את זה באשפוז. וזה לא פשע, אם אתה מביא את החולה אחרי שבועיים שלושה, לא הייתה שום אינטראקציה בין הטיימינג של הפעולה לבין התוצאה של המחקר. ומכאן אנחנו באמת, היתרון של הסטאדי הזה שהוא פאוורד למיוקרדיאל אינפרקשן ולקומפוזיט של CVDS ו-MI, זה hard endpoints, ויש לנו לראשונה עדות ב-hard endpoints
שאנחנו מורידים את ה-outcomes עם non-culprit intervention. זאת אומרת, אפשר לסכם כך. רווסקולריזציה של significant non-culprit lesions מפחיתה recurrent MI ו-re-intervention, ואין הצדקה לגישה שמרנית, כפי שנהגנו בעבר. אבל הטיימינג של ההתערבות הזאת הוא עדיין בסימן שאלה מסוים. האם לעשות את זה על השולחן באותה פעולה? האם להביא את החולה בעוד יומיים שלושה? האם להביא אותו בעוד שבועיים שלושה? אנחנו לא בטוחים, לא נראה שזה נורא משנה. אבל צריך לעשות את זה, רק לזכור, שאם הלזיה נראית לך לא ממש טייט בזמן הפריימרי, לא בטוח שהיא תראה לך מספיק משמעותית גם בעוד שבועיים שלושה. ו-FFR יכול לעזור. מה אומרים לנו ה-ESC guidelines לגבי הפרוצדורה? אז כמובן, primary PCI לכולם. מה שחשוב לומר, כמובן, stenting ולא בלון זה class 1A, death לעומת BMS זה class 1A, ו-radial access לעומת femoral access זה class 1A. זאת אומרת, primary PCI צריך להתבצע בגישה רדיאלית עם drug eluting stent, זה class 1 indication על פני הדברים האחרים. הגיידליינס אומרים לנו שרוטין טרומבוס אספיריישן הוא קלאס 3. דיפרד סטנטינג זה פטנט ששיחקו איתו קצת בשנים הקודמות, זה אומר, אם יש לי טימי 3 פלואו, בוא נביא את החולה בעוד יומיים שלושה ואז נשים את הסטנט כשיש פחות קריש, זה נבדק, זה לא מועיל. לגבי נון-אינפרקט רילייטד, הגיידליינס נותנים לנו קלאס 2A אינדיקיישן לבצע את זה לפני שחרור החולה, ולעשות 2A, ברמה של 2A, לעשות את זה בקרדיוג'ניק שוק. שני הדברים האלה צפויים להשתנות בגיידליינס הבאים. מפני שהקומפליט טרייל, כמובן, וגם הקומפר אקיוט, יצאו אחרי הסטאדי, אחרי הגיידליינס האחרונים. זה הולך להפוך קרוב לוודאי לקלאס 1. סליחה? כן, כן, נכון, נכון. אני מדבר על סטמי גיידליינס, כן. לא, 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 לא. זה באותה הטבלה, אז כבר דיברתי. עוד לגבי הלוגיסטיקה. הלוגיסטיקה של מה שה-ESC גיידליינס ממליצים לנו, זה ליצור מה שנקרא סטמי נטוורק. זאת אומרת, צריך ליצור רשת של בתי חולים מרכזיים, בתי חולים פריפריים ואמבולנסים שמקשרים ביניהם, עם מדיניות משותפת לרפרפוזיה. זה רלוונטי בהמון המון מקומות ואזורים בעולם. במדינת ישראל זה מתרחש בעצם רק אצלנו בסורוקה מול אילת, מפני שאילת היום זה המקום היחיד בארץ שבו אין גישה לפריימרי PCI, בגלל שהגיאוגרפיה שלנו היא כזאת ויש חדרי צנתורים בכל מקום. אבל בעולם זה מאוד מאוד מקובל שיש רשת כזאת של בתי חולים שמדברים ביניהם, שיש להם פרוטוקול משותף, שיודעים מי נותן ליזיס, מי הולך לפריימרי PCI, מי מעביר למי ומתי. אבל העיקרון הוא שכשמישהו מקבל ליזיס, הוא צריך לעבור לבית חולים שעושה פריימרי PCI, ואנחנו נחזור לזה עוד מעט. ואני עובר עכשיו באמת לאסטרטגיה של רפרפוזיה. אז זה מתחיל מזה כמובן ש-time is muscle, כולנו יודעים את זה. גם בפריימרי PCI, כמה שאתה מתערב יותר מהר, אתה מציל יותר שריר, זה ברור, וידוע לנו לכולם מהרבה מאוד שנים. אבל הדבר הזה יותר מסובך מאשר סתם להגיד time is muscle. והסטאדי הזה של פינטו מלפני הרבה שנים מדגיש משהו שאנחנו צריכים לשאת אותו בראש שלנו כשאנחנו מסתכלים על חולה עם סטמי. זאת עבודה שהתבססה על עשרות אלפי חולים ברג'יסטרי האמריקאי ב-NCDR. ומה שהם שאלו זה קצת מורכב, אבל תלכו איתי לאט, אני אסביר. הם אמרו דבר כזה. אם אני מתלבט אם לתת לחולה טיפול טרומבוליטי או פריימרי PCI, ברור שיש איזשהו דיליי שאם אני אתעכב יותר מ-X דקות, כבר עדיף היה שהחולה יקבל ליזיס, נכון? מי שיקבל ליזיס רק בעוד 4 שעות, ברור שהוא צריך, מי שיקבל פריימרי רק בעוד 4 שעות, ברור שעדיף שיקבל ליזיס. אז הם אמרו בסדר, אבל בואו נסתכל על התת קבוצות של החולים. והם אמרו ככה, בואו נשים פה את הגיל של החולה ואת סוג האוטם שלו. אלה אנשים צעירים עם אוטם קדמי, אנשים צעירים עם אוטם תחתון, אנשים יותר קשישים עם אוטם קדמי, אנשים יותר קשישים עם אוטם תחתון. בשורה שקרובה אלינו זה חולה בשעתיים הראשונות לכאבים,
בשורה האחורית זה חולה שמגיע יותר מאוחר, עם יותר משעתיים של כאבים. המספר שבראש הקובייה, המספרים פה זה המספרים של החולים, אתם רואים שזה מספרים עצומים. המספרים שבראש הקובייה זה דקות. וזאת הנקודה שנקראת אקוויפויז, שוויון. מה זה אומר? זה אומר שאם יש לכם חולה עם אוטם קדמי בן 50 שמגיע בשעתיים הראשונות, אם אי אפשר לעשות לו פריימרי PCI תוך 40 דקות, מוטב שיקבל ליזיס. לעומת זאת, אם יש לכם חולה עם אוטם תחתון, קשיש, אפילו אם הוא יתעכב שעתיים וחצי פלוס, עדיף שילך לפריימרי PCI, לא שמישהו רוצה להתעכב, אבל זה הבלנס. ובחולה הזה שמגיע אחרי יותר משעתיים, יש לכם חולה עם אוטם תחתון בין 70, גם אם תחכו 3 שעות, עדיף שילך לפריימרי. עוד פעם, לא שמישהו רוצה לחכות 3 שעות. אבל זה חולים בסיכון מאוד נמוך לדימום, עם אוטם גדול ושעתיים ראשונות. פה ליזיס הוא מאוד אטרקטיבי. בחולים עם אוטם תחתון שמגיעים מאוחר ובקשישים, ליזיס הוא לא אופציה אטרקטיבית. וכשאתם עומדים מול החולה, תזכרו את התמונה הזאת, לא את המספרים כמובן, את התמונה ואת הגישה, שלא כל החולים אותו דבר. חולה עם אוטם קדמי בשעה הראשונה, אם אתם לא לוקחים אותו לפריימרי עכשיו, ליזיס היא אופציה אטרקטיבית. הגיל, זה לא קבעו מדיניות פה, הם עשו אנליזה של דאטאבייס ענקי, של חולים שקיבלו ליזיס או PCI, והראו מתי השוויון. ברור, חולים יותר קשישים, יש להם סיכון המורגי יותר גדול, והם, והסיבוכים שלהם מליזיס יותר גדולים. ולמרות שהטיפול הטרומבוליטי היום הפך להיות טיפול אנקדוטלי, אלה דברים שעדיין קורים, גם אנחנו נתנו טיפול טרומבוליטי לפני שבוע, כשהגיעו 3 סטמיס בשתיים בלילה יחד. אנחנו לא מעודדים את הגישה הזאת של החולים, אבל מגיעים 3 סטמיז יחד, אחד מהם זה left main occlusion שלוקח שעתיים הצנתור בקרדיוג'ניק שוק, במקום ששני אחרים יחכו, אז נותנים ליזיס, זה קורה מעט מאוד, אבל בשתיים בלילה, אבל זה יכול לקרות. עכשיו, זה לא רק בסטאדי הזה. אם אתם מסתכלים על הדינמי טרייל, סטאדי ישן של העברת חולים, ואתם מסתכלים על ההשוואה של ליזיס מול PCI, בחולים שהם high risk, לפי הגרייס או לפי הטימי, מה שאתם רוצים, המורטליטי ב-PCI באדום יותר טובה מליזיס בשחור. אבל בחולים ב-low risk, בטימי low risk, אין הבדל או אפילו איזה יתרון קטן לליזיס. שוב, היתרון של PCI לליזיס הוא קיים. הוא לא אוניברסלי, הוא לא תמיד, הוא לא בכל חולה. וכשאנחנו באים לשקול איזה טיפול אנחנו הולכים לתת לחולים שלנו בסטמי, אנחנו בעצם צריכים לחשוב על 4 גורמים. 1. כמה זמן ייקח לי להגיע ל-PCI? ברור. לא תיאורטית. עכשיו, בשתיים בלילה, כשיש עוד סטמי שנכנס כרגע. 2. האם לחולה יש, מה הסיכון ההמורגי של החולה? אם יש לו הוראות נגד. 3. מה הסיכון של הסטמי? ברור שקרדיוג'ניק שוק או בצקת ריאות זה לא כמו אוטם תחתון קטן. 4. כמה זמן עבר מתחילת הסימפטומים? איפה אני בתהליך? האם אני בשעה הראשונה או בשעה השישית? אז למה זה משנה בעצם? איפה אני בתהליך? מה זה משנה אם אני בשעה הראשונה או בשעה השישית? למה זה משנה? כי? אז קודם כל כן, היכולת של התרופה הטרומבוליטית לפתוח את הקריא שהיא יורדת מהר עם הזמן, היא טובה מאוד בהתחלה, היא פחות טובה בהמשך. ועוד גורם אחד, תגידו? לא, למה? למה האפקט? למה היתרון של טרומבוליזיס יורד מהר עם הזמן? חוץ מאשר היכולת לפתוח את הקריש. מפני שהיתרון הגדול, אם יש יתרון לליזיס, הפני PCI, זה שאפשר לתת אותו מאוד מהר. תזכרו שרוב הנזק למיוקרד נגרם בהתחלה. עקומת הסלוויץ' של המיוקרדים יורדת אקספוננציאלית ככה. זאת אומרת שאם אני נותן טיפול בשעה הראשונה, כל דקה שאני מרוויח לעומת PCI, אני מרוויח הרבה יותר מיוקרדיום מאשר אותו זמן כעבור 4 שעות. כי רוב הנזק נגרם בהתחלה. ולכן בשעה הראשונה, בשעתיים הראשונות, זה טיפול שאפשר לשקול אותו. מה קורה בחולה שעושה, מתקבל למקום שבו אין אפשרות ל-PCI? יש להעביר אותו למקום שעושה את זה, ולא לתת לו ליזיס, אם אפשר לעשות את זה בזמן קצר. וזה הדינמי טרייל.
וזאת מטה-אנליזה של כמה סטאדיס שהראו את זה, שאם אנחנו יכולים להגיע ל-PCI במקום שעושה PCI, בלוח הזמנים הנכון, עדיף לא לתת לחולה ליזיס ולהעביר את החולה לפריימרי PCI. מה אומרים הגיידליינס? אז רפרפוזיה כמובן, קלאס 1A תוך 12 שעות בכל חולה עם סימפטומים. פריימרי PCI עדיף על ליזיס בקלאס 1A אינדיקיישן, ואם לא, ב-12 שעות הראשונות יש לתת ליזיס, זה ברור. וככה גיידליינס מסכמים את זה, זאת התבנית של ההנחיות. שימו לב שאנחנו מדברים על ההגדרות של early phase STEMI ב-12 שעות הראשונות, evolved STEMI בין 12 ל-48 שעות, ו-recent STEMI פר הגדרה זה מעל 48 שעות. עכשיו נעשה זומין פנימה. אנחנו ב-12 שעות הראשונות. ב-12 השעות הראשונות יש לנו class 1A indication לפריימרי PCI ולליזיס if PCI cannot be performed within 120 minutes. שניהם 1A, ליזיס, אם לא ניתן להגיע ל-PCI תוך שעתיים. שימו לב שהצבע הירוק זה class 1 וצבע צהוב זה 2A. וכשאנחנו עוברים את השלוש שעות שבהם שניהם ירוקים ומתחילים להתקדם לעבר ה-12 שעות, הליזיס מתחיל להצהיב. שזאת גישה גרפית יפה להראות את זה, שככל שאנחנו מתרחקים מהשלוש שעות הראשונות, האופציה של ליזיס היא פחות ופחות אטרקטיבית. כן, אם אתה באיזשהו מקום באיי יוון, שאין לך אפשרות להגיע ל-PCI באיזשהו טווח נראה לעין, אז כן, אז זה עדיין קלאס 1. מה קורה מעבר ל-12 שעות? Evolved ו-Recent STEMI. אז, אם החולה סימפטומטי, עד 48 שעות ואף מעבר לכך, זה class 1 indication, level of evidence C, כי אין לנו studies, ל-PCI. חולה סימפטומטי למעשה בכל עת, אם אתם חושבים שהוא סימפטומטי, זה class 1 indication ל-PCI. בין 12 ל-48 שעות, כלומר evolved STEMI, בחולה אסימפטומטי ויציב זה 2A. זה בסדר גמור אם חולה הגיע תוך 16 שעות, 24 שעות מ-STEMI, והוא אסימפטומטי, זה בסדר גמור לצנטר אותו, לא חייבים בשתיים בלילה לעשות את זה. מעבר ל-48 שעות, בחולה אסימפטומטי, זה קלאס 3. אין לעשות. נכון? למה? בגלל ה-out study, אז צריך לצנטר את החולים האלה? כן. לא לעשות את הטעות ששומעים מדי פעם, שלא צריך לצנטר אותם, צריך לצנטר אותם. ולמה? מה? יכול להיות שיש להם? יכול להיות שיש להם מלטי וסל דזיז, מה עוד יכול להיות? מתי כן תעשו להם PCI? אסימפטומטי. אם האורק לא חסום. הקלאס 3 זה ל-occluded artery. אם יש להם יצירות של 99% ו-flow, אנחנו בוודאי נפתח את האורק, האור טרייל בדק חולים עם אורק חסום. וזאת השיקופית שמסכמת לנו את הגישה לחולים. והיא אומרת לנו בעצם כך, חולה עם סטמי יכול להופיע באחד מכמה מקומות. הוא יכול להופיע ב-PCI Center, בבית חולים שעושה PCI, או במקום אחר. מקום אחר זה או באמבולנס, או בבית חולים שלא עושה PCI. אם אנחנו מסתכלים על PCI Center, הגיידליינס אומרים לנו שצריך לעשות הבחנה תוך 10 דקות, והחולה צריך לעבור PCI תוך 60 דקות. כשהזמן הקובע הוא מעבר וייר בעורק. כן? זה לא החולה, לא עד שמגיעים למעלית, לא עד שנכנסים לצנתורים, לא עד שמכינים את החולה ולא עד שמזריקים, עד שהווייר בעורק. אז הגיידליינס אומרים 60 דקות, ואני אומר לכם שהיו על זה ויכוחים קשים כשכתבנו את הגיידליינס האלה, והוחלט על 60 דקות למרות שזה טרגט קשה, יש החלטה פורמלית בישראל שאנחנו ממשיכים לדבר על 90 דקות. מפני שהעמידה ב-60 דקות פירושה צוותים כוננים בבית החולים 24-7 ואנחנו לא יכולים לעמוד בזה. אז זאת החלטה פורמלית של מדינת ישראל. אבל הגיידליינס מדברים על 60. אם אני עכשיו עושה זום אין לחולים שמגיעים למקום אחר, לא לפריימרי PCI סנטר, אז השאלה שאנחנו שואלים את עצמנו, כמה זמן ייקח לי להגיע ל-PCI? יותר או פחות משעתיים? אם זה פחות משעתיים, יש להעביר את החולה לפריימרי PCI. כמובן, תוך תקשורת כל הזמן עם בית החולים המקבל. אם זה לוקח יותר משעתיים, אז החולה צריך לקבל טיפול טרומבוליטי ולעבור מיד ל-PCI Center. ושוב, אנחנו המקום היחיד שיש לו בעצם את
הניסיון הזה בעבודה שלנו עם אילת, כך בדיוק אנחנו עובדים, כאשר בדרך נוצר קשר בין הצוות שמעביר את החולה לבין בית החולים, אם החולה פתח על פי קריטריונים קליניים בדרך, הוא מתקבל ויעבור רוטין PCI בין 2 ל-24 שעות מאוחר יותר. ואם הוא לא פתח, הוא הולך לרסקיו PCI, כאשר על פי התקשורת בדרך, אתה יודע אם לחכות לחולה, האם הוא באמת לא פתח, ואז הצוות מחכה לו, והוא נכנס ל-PCI עם הגעתו. הנושא הבא הוא Pharmacological Support of PCI, מה התרופות שאנחנו נותנים לחולים, והתרופות האלה מתחלקות לטיפול האנטי-טרומבוטי ולטיפול האנטי-תסייתי. נתחיל בטיפול האנטי-קואגולנטי. אז הסטנדרד אוף קר בפריימרי PCI זה כמובן הפרין. פונדה פרינוקס הוא בחוץ בפריימרי PCI. מה לגבי קלקסן? האם קלקסן זה אופציה בפריימרי PCI? אז יש לנו סטאדי אחד, סטאדי ביש מזל, תכף תראו למה, הסטאדי שנקרא אטול, שלקח חולי סטמי שהלכו לפריימרי PCI וחילק אותם לקבל לפרין או קלקסן והלכו לפריימרי PCI, והבנפיט היה עם p-value של 0.07, וזה כמובן אומר שזה לא עובד וזה לא טוב. אם זה היה 0.049 זה היה מצוין. אז זה מה ש... זה, לכן אמרתי סטאדי ביש מזל. אז בוא, אפשר לומר לפחות שקלקסן נראה לא רע ב... קונסטלציה הזאת, אבל זה קלקסן IV, mind you, זה לא הקלקסן סאבקוטן שאנחנו רגילים לתת. אז אפשר, מי שרוצה, בצרפת אגב עושים את זה. זה סטאדי צרפתי, ובצרפת זאת הפרקטיקה, הם נותנים קלקסן IV לחולים האלה. תרופה שנייה שהרבה שנים הייתה מאוד פופולרית, וההיסטוריה של, עוד מקרה שבו ההיסטוריה של דברים מלמדת אותנו איך לקרוא ספרות, איך להבין ספרות ואיך לחשוב ביקורתית, זה ביוולירודין או אנג'יומקס, שהיה מאוד מאוד פופולרי משך 5-7-8 שנים, וחלק גדול מאיתנו הסתייגו מזה מאוד וזה לא עזר לנו. זה הסמך הסטאדי הזה שנקרא הורייזנס, שלקח חולי סטמי ונתן להם אנג'יומקס מול הקומבינציה של הפרין ו-2B3A, מה שנקרא לא כוחות, כי אתה נותן הפרין ו-2B3A נגד ביוולירודין, והפריימרי אנדפוינט היה מייג'ור בלידינג. ו פלא גדול שכשאתה נותן תרופה אחת במקום 2 ו-2B3A יש פחות דימומים, זה באמת הפתעה מאוד גדולה הייתה. אבל מה שאנשים שמו לב, שהייתה ירידה מובהקת בתמותה. זה היה כבר יותר מעניין. רק מה, הסטאדי לא פאוורד למורטליטי. ואיך אנחנו מפענחים ירידה באוטקאם, כשהסטאדי הוא לא פאוורד לאוטקאם הזה. ואז עשינו דיבייטים מפה עד הודעה חדשה שנים. זה היה מאוד מעניין. ואז התחילו להופיע סטאדיז אחרים. הסטאדי אחד נקרא יורומקס, חולים גם כן עם סטמי, שקיבלו ביוולירודין או קומבינציה של הפרין עם 2B3A לפי הצורך, לא כולם. גם פה היה פחות בלידינג בזרוע הזאת, זה נכון, אבל צרה קטנה התחילה לבצבץ פי 3 סטנט טרומבוזיס בקבוצה של הביוולירודין. ואז בא הסטאדי הזה, שנקרא HIT PCI, שהפך את הקערה על פיה ועשה סוף סוף מה שצריך, נתן לחולים ביוולירודין או הפרין, בלי תוספות ובלי קשקושים, והראה שהשימוש בהפרין הוריד מייס עם פחות סטנט טרומבוזיס, בלי עלייה בדימומים, והיה הרבה יותר טוב. אני יכול לספר לכם שהייתי ב-ACC כשהציגו את הסטאדי הזה, ויושבי ראש של המושב היו החוקרים הראשיים של ה-Horizons, וחוץ ממכות, זה שהציג את זה קיבל הכל. הכמות של הארס ששפכו עליו הייתה פשוט לא תאמן, איך אתה יכול להגיד דברים כאלה שברור שזה לא נכון, וזה היה נורא והיום. אבל אז אני חושב שהסיפור די נסגר עם הסטאדי הזה של סטפן ג'יימס, הסטאדי השוודי, שלקח חולים שבאו לפריימרי PCI, חילק אותם באקראי להפרין לבד או ביוולירודין לבד ורדיאל אפרוץ' כמו שאנחנו עושים היום, כי ברור שהדימומים מאוד רלוונטיים לרדיאל אפרוץ', והפריימרי אנפוינט אותו דבר ומורטליטי אותו דבר ובלידינג אותו דבר ומי, אז נגמר הסיפור בעצם של ביוולירודין. זאת אופציה שאפשר להשתמש בה, אבל ירדה במידה ניכרת. ה-ESC guidelines אומרים לנו class 1 indication לאנטיקואגולציה, הפרין הוא class 1, C כי אין סטאדיז עליו.
בחולים עם היט, זה בהחלט הגיוני לתת ביוולירודין, זה בסדר גמור. רוטין קלקסן קיבל 2A, IV קלקסן, הסמך האטול, הוא לא קיבל 1. רוטין, ביוולירודין הוא 2A, אבל זה צפוי להשתנות, כי הסטדי השוודי יצא אחרי הסטמי גיידליינס, ופונדה פרינוקס, כמו שאמרתי, לא שייך לעניין. מה לגבי אנטי-פלייטלט אייג'נס? אז יש לנו כמובן אספירין, פלאביקס, 2B3A וקנגרלור. אני לא אתעכב על קנגרלור, אין לנו אותו בארץ. אם אנחנו נותנים פלאביקס לחולים, האם צריך להעמיס אותם ב-600 או 300? זה משנה. אז כן, זה משנה. יש פה אנליזה מתוך ההורייזנס טרייל, שהשוותה חולים שיעמיסו אותם ב-600, שזה בלבן, לעומת חולים שיעמיסו אותם ב-300, שזה בשחור, וזה היה לפי החלטת הרופא המטפל, והיה הבדל לטובת משמעותי, לטובת ה-600, אפילו בתמותה, עוד פעם, זה לא פאוורד, אבל זה מה שיצא. בהחלט ב-reinfarction, באופן אבסורדי, אפילו פחות בלידינג, אני לא מבין את זה, אבל בהחלט תוצאות יותר טובות עם ה-600, אז אם נותנים פלאביקס, צריך לתת את המסע של ה-600. ואז באו התרופות החדשות, שאתם מכירים אותם היטב, הפרסוגרל עם הטרייטון טרייל, עם האנליזה של סטמי, של פריימרי PCI וסקונדרי PCI בסטדיה הזה, כשפרסוגרל מוריד את הפריימרי אאוטקאם, הקומפוזיט שאתם רואים כאן בצורה מובהקת לעומת פלאביקס, מוריד סטנט טרומבוזיס בחצי. באנליזה של סטמי, כביכול בלי מחיר בבלידינג, אנחנו יודעים שבאוברול טרייל הייתה עלייה של 30% בבלידינג, וכמובן שאתם יודעים את שלושת התת קבוצות שבהם אין לתת את התרופה, פריור סטרוק, גיל מעל 75 ומשקל נמוך. הפלייטו טרייל באופן דומה עם טיקגרלור, לוקח חולים עם סטמי, אני מדבר עכשיו על התת קבוצה של סטמי, ומשווה טיקגרלור לפלאביקס, זאת האנליזה של סטמי, יתרון מובהק לטיקגרלור לעומת פלאביקס, ירידה של 15% בפריימרי אאוטקאם, אבל גם ירידה בטוטל מורטליטי בטיקגרלור לעומת פלאביקס בסטמי אנליזיס, עם ירידה בסטנט טרומבוזיס דומה לזאת שראינו בפרסוגרל. כאילו בלי ירידה, בלי עלייה ב-major bleeding, אבל כן עלייה ב-non-cabbage related major bleeding, כמו שאתם יודעים. האם צריך לתת טיקגרלור מוקדם מאוד? האם יש טעם לתת אותו לפני בית החולים או בחדר מיון הכי מהר שאפשר? זה נבדק בסטדי הזה שנקרא אטלנטיק. באטלנטיק לקחו חולים עם סטמי שהיו בדרך, באמבולנס, בדרך לפריימרי, ונתנו להם או 180 טיקגרלור או פלצבו, וכשהם הגיעו לבית חולים, השלימו להם לזרוע השנייה. הפריימרי אאוטקאם היה עדות לרפרפוזיה. הם הרוויחו פה חצי שעה בגישה הזאת, מוקדם יותר, לתת את הטיקגרלור. והסטדי הוא שלילי. זאת אומרת, למרות שאין עלייה בבלידינג, כשנתנו את זה חצי שעה קודם, האאוטקאם שנמדד ב-SC Resolution או ב-TIMI 3 Flow היה אותו דבר בשתי הזרועות. לא הצלחנו להראות שמתן של טיקגרלור חצי שעה מוקדם יותר שינה משהו בעדות לרפרפוזיה. אבל היה כן אאוטקאם אחד שהיה סקונדרי אאוטקאם, אבל היה מעניין, שהייתה ירידה ניכרת בסטנט טרומבוזיס בחולים שקיבלו, בחולים שקיבלו את הטיפול לפני בית החולים. ירידה ניכרת בסטנט טרומבוזיס, למעשה 80% פחות סטנט טרומבוזיס בחולים שקיבלו את הלואודינג מוקדם. אז אפשר לפרש את זה ולומר, אם אנחנו כבר הולכים לתת טיקגרלור, מה אכפת לי לתת את זה קודם, זה לא עושה יותר דימומים, אולי זה מפחית סטנט טרומבוזיס, זה בטח לא מזיק. אבל הסטאדי כפריימרי אאוטקאם הוא שלילי. ואז באה ההפתעה הזאת לפני 3 חודשים, האיזר ריאקט 5, אני אומר הפתעה, זה לא הפתעה בשבילי, זה הפתעה בשביל החוקרים עצמם, שהעידו על זה שוב ושוב, שהסטאדי הזה הוביל אותם למסקנה ההפוכה ממה שהם ציפו. עוד פעם, הקשר שלא תמיד קיים בין מה שאנחנו חושבים שאנחנו מבינים לבין מה שאנחנו רואים. הסטאדי הזה תוכנן כדי להראות מתוך הנחה שטיקגרלור טוב יותר מפרסוגרל. זאת הייתה הנחת החוקרים כשהם תכננו את המחקר. בעיה קטנה, העובדות הפוכות. אז באיזר-ריאקט 5 מלפני 3 חודשים, 40% מהחולים היו חולי סטמי, שמתחלקים באקראי לקבל טיקגרלור או פרסוגרל, והפריימרי אאוטקאם יוצא בבירור לטובת פרסוגרל מול טיקגרלור, כשבנון-סטמי הסיפור יותר מסובך קצת, בגלל המתן על השולחן וכל הסיפור הזה, אני לא נכנס לזה. בסטמי הם נתנו את הטיפול בשתי הזרועות בקבלה.
או פרסוגרל או תיקאגרלו, ואני חושב שהממצאים כאן הם אי אפשר, או קשה מאוד להתווכח איתם. ללא ספק פרסוגרל יצא יותר טוב מתיקאגרלו בסטמי. הסייפטי אאוטקאמס לא היה הבדל, ואלה ה-ESC גיידליינס. בסטמי זה בסדר, ככה עשו גם, כן. בנון סטמי לא, אבל בסטמי זה בסדר. זה גם מה שעשו בטרייטון. הגיידליינס אומרים לנו כמובן שיש לתת שתי תרופות כקלאס 1, אספירין הוא קלאס 1, 2B3A הם 2A בחולים עם טרומבוטיק קומפליקיישן או נו ריפלו. מותר לתת אותם בסיטואציות האלה, כמובן לא כשגרה. בחולים שמשתחררים הביתה אחרי סטמי, אז דאפט עם שתי תרופות, יש לתת אותו למשך שנה, למעט קונטראינדיקציות. מה שאנחנו לפעמים שוכחים, PPI בחולים ב-high risk ל-GI bleeding, זה קלאס 1B, ו-high risk ל-bleeding זה קודם כל מה? מה הדבר? קודם כל גיל. אז באנשים קשישים שמקבלים דאפט, החולים שלנו יוצאים עם בוכתה של תרופות, לא לשכוח, אבל גם את ה-PPI, מפני שזה משמעותי. זה בהחלט משמעותי בחולים האלה. ולגבי חולים שצריכים oral anticoagulation, אז צריך לתת את זה בנפרד, ואני לא נכנס עכשיו לכל הסיפור הארוך והמסובך של טריפל תרפי, דואל תרפי וכולי בחולים עם atrial fibrillation. בחולים בסיכון גבוה לדימום, ניתן לקצר את הדאפט לחצי שנה, זה 2A. שוב, אני לא נכנס לטריפל תרפי, זה סיפור ארוך ושונה ומיוחד. דאפט לשנה בחולים שלא עברו PCI צריך, הוא ברמה של 2A. זאת אומרת, חולה שבא עם סטמי, צונטר, החלטנו לא לעבור PCI מאיזושהי סיבה, זה עדיין 2A לתת לו דאפט. בחולים עם קריש בחדר שמאל, נוגדי קרישה לחצי שנה. בחולים שסיימו את השנה הראשונה, וסיימו אותה בשלום, לא דיממו ולא קרה להם כלום, ניתן לשקול המשך דאפט עם תיקאגרלו 60 כפול 2 למשך עד 3 שנים, זה על סמך פגסוס, ובחולים בסיכון נמוך לדימום, שמקבלים אספירין ופלאביקס, ניתן לשקול לואו דוז ריברוקסבן, וזה על סמך האטלס טרייל, נכון. שימו לב שזה על גבי קלופידוגרל, שאנחנו לא אמורים לתת בעצם, אנחנו אמורים לתת פרסוגרל או תיקאגרלו, אז זה לא כל כך מעשי הדבר הזה. ואנחנו כמובן לא נותנים תיקאגרלו או פרסוגרל כחלק מטריפל תרפי, זה אתם יודעים. עוד תוספת של השנה שעברה, או שנתיים כבר, זה הדטוקס 2, זה הנושא של חמצן, וכל העולם יודע, זה ברור לכל ילד שחולה שיש לו התקף לב, צריך שיהיה לו חמצן באף, כי ככה זה בכל הסרטים, זה מה שרואים בטלוויזיה, נכון? ואני מוכרח להגיד שיש המון המון צוותים רפואיים שחושבים ככה ועושים ככה, ואני מוצא את עצמי הולך ומוריד חמצן מחולים כל יום. עכשיו, קשה מאוד להוציא את זה מה... זה גם, אתם יודעים, חולה מרגיש קצת לא טוב, בוא ניתן לו חמצן, נגד מה אני לא יודע. אבל הדטוקס 2 לקח חולים, סטאדי גדול וטוב, מעל 6,000 חולים, שנכנסו עם הסטורציה שלהם הייתה מעל 90, וחולקו לקבל חמצן או אוויר, וזה האוטקאם שלהם. חמצן לא עוזר כשלא חסר חמצן. ואין שום סיבה לעשות את זה, ושום outcome שנבדק, ונבדקו פה הרבה מאוד outcomes, לא היה שום רמז לתועלת של חמצן, בחולים בסטורציה מעל 90, אז בעולם שבו יש לנו סטורציה כל הזמן לכל החולים, אין צורך לתת חמצן כשאין צורך. אז זה לגבי החמצן. קרדיוג'ניק שוק. הסיפור הזה עבר שני מהפכים די דרמטיים בשנתיים שלוש האחרונות. והראשון כמובן זה האינטראורטיק בלון פאמפ, ה-IVP שוק 2 טרייל. אנחנו משתמשים באינטראורטיק בלון פאמפ משהו כמו 40 שנה, ובתור הקשיש שבחדר אני יכול להגיד לכם, אחרי בוודאי מאות חולים על אינטראורטיק בלון, שאתה לא יכול להימלט מהתחושה שיש לך בחלק מהמקרים, לא בכולם, שהבלון עושה מהפך בקליניקה של החולה. נכון, לא כולם.
אבל יש חולים שאתה מכניס את הבלון ומקבל חולה אחר לגמרי. ולכן הנתונים שאנחנו נראה עוד מעט לא התקבלו כמובנים מאליהם וחד משמעיים על ידי הרבה מאוד אנשים בעולם. אם אנחנו מסתכלים על סטאדיז מרובים שבדקו את האינטראורטיק בלון פאמפ מול טיפול שגרתי בקרדיוג'ניק שוק, אז בעולם הטרומבוליטי אין ספק שזה עוזר. בסטאדיז הטרומבוליטיים המטה אנליזה הזאת מאוד חיובית לטובת האינטראורטיק בלון פאמפ. זה אגב עבודה של דוד חסדאי. בעולם של פריימרי PCI אבל אין שום בנפיט במטה אנליזה שיש לנו. וזה הוביל לסטאדי הזה שנקרא IBP שוק 2, שלקחו 600 חולים עם קרדיוג'ניק שוק וחילקו אותם באקראי לאינטראורטיק בלון מול טיפול שגרתי. שימו לב ש-40% מהחולים בסטאדי היו אחרי החייאה ו-30% בלבד היו אוליגורים. מה אני רוצה לומר? אם 70% מהחולים לא אוליגורים, אני לא בטוח מה חומרת השוק שלהם. וכש-40% מהחולים הם אחרי החייאה, הם מתים גם מסיבות אחרות. ותכף נחזור לזה. זה הביקורת האישית שלי על הסטאדי. אם אנחנו מסתכלים על הטיפול שהחולים קיבלו, 40%, 35-40% מהחולים קיבלו היפותרמיה. זאת אומרת, זה חולים שלא רק עברו החייאה, הם היו עם כנראה קומה בקבלתם. עכשיו, אם אתה לוקח חולים שמתקבלים בקומה, זה אולי לא כל כך משנה אם תכניס להם בלון או לא, כי הם ימותו מסיבות נוירולוגיות בחלקם הגדול. ולכן אני לא בטוח עד כמה הממצאים שאנחנו מכירים ונראה תכף ישימים לכל החולים שלנו בקרדיוג'ניק שוק. תראו את התפקוד הקהילתי של החולים האלה. ה-GFR, משך 4 ימים, לא השתנה בין שתי הזרועות. אותו דבר, נכון? הבלון פאמפ לא עזר. אבל GFR של כמעט 60, זה שוק? אני לא כל כך מכיר GFR של 60 בקרדיוג'ניק שוק או בשוק. הלקטט שלהם היה גבוה, אבל לא היסטרי, כן? 3 פסיק משהו, 4 פסיק משהו, בזרוע של הקונטרול. גבוה, לא מאוד גבוה, וירד במידה שווה בשתי הקבוצות. אבל אנחנו יודעים, הפריימרי אאוטקאם של סרווייבל הוא אותו דבר בשתי הקבוצות, וגבוה. שום תת קבוצה לא הייתה מובהקת אחרת, אבל בחולים מתחת לגיל 50 יש נטייה חזקה לבנפיט של האינטראורטיק בלון, שאתם יכולים לראות כאן. גם בחולים שבאו בלי אוטם קודם, יש למעשה אינטראקציה מובהקת, כך שחולים עם אוטם ראשון עושה רושם שכן נהנו מהבלון. אז אנשים צעירים עם אוטם ראשון, גם בסטאדי הזה יש רמז חזק שהם נהנים מהאינטראורטיק בלון. אז זה החולים הצעירים והחולים עם אוטם קודם. אז המסקנה היא שהתמיכה באינטראורטיק, קודם כל היא בטוחה. אין פה רמז שהטיפול הזה מזיק או לא טוב. אבל הפריימרי אין פוינט הוא שלילי, זה מה שיש לנו, זה הסטאדי הכי גדול והכי טוב שיש לנו, והסטאדי הזה הוא שלילי, כך שהוא בהחלט משפיע על גיידליינס ומשפיע על דרך העבודה שלנו. הזעזוע השני היה הקלפריט שוק. מפני שהיה לנו קונספט מאוד מבוסס שבקרדיוג'ניק שוק כדאי לפתוח כל מה שאפשר בשביל מסיבות מאוד הגיוניות וברורות לכולכם. והגיידליינס, ה-ESC גיידליינס, נתנו לזה 2A אינדיקיישן בסיבוב הקודם. וזה לקח את החוקרים להסתכל בצורה מבוקרת על מה קורה. כשהם הסתכלו על רג'יסטריז, אז מסברר שאין כל כך עדות ברג'יסטריז שקומפליט רווסקולריזיישן עושה משהו טוב בקרדיוג'ניק שוק. ולכן הם חשבו שצריך, זאת אותה קבוצה אגב שעשתה את האינטראורטיק בלון, הוא וזיימר והולגר טילה, מי שיהיה בכנס הקרוב שלנו במאי, הולגר טילה, החוקר הראשי של שני הסטאדיז האלה, יהיה אחד האורחים שלנו, ואני חושב שיהיה מעניין לשמוע אותו. עשיתי איתו כמה דיבייטים, האיש הוא כמובן מבריק וכדאי מאוד לשמוע איתו. אז לקחו 1,000 חולים עם מיוקרד, עם 700 למעשה חולים עבור רנדומיזציה לרוטין non-culprit intervention בקרדיג'ניק שוק מול טיפול שגרתי. שימו לב שגם פה חצי מהחולים עברו החייאה. וזה מוריד את היכולת שלך לגלות הבדל, כי אם חולים מתים מסיבות נוירולוגיות בכמויות, אז לא כל כך משנה אם אתה תפתח להם את כל הארוכים או לא. 2/3 מהחולים היו עם triple vessel disease,
וה-EF הממוצע היה 22, זה בסדר, זה צפוי. לרבע מהחולים היה CTO, ואחת הביקורות על הסטאדי הזה, שהפרוטוקול חייב לנסות לפתוח CTO. עכשיו, אתם מכירים את הסיטואציה, תחשבו על עצמכם, בשתיים בלילה, חולה מגיע עם אוטם קדמי, יש לו CTO של הרייט, תתחיל עכשיו להתעסק עם CTO של הרייט, עם ליטר וחצי חומר ניגוד, זה לא נשמע כל כך הגיוני. אבל, כן, 80 ומשהו אחוז פמורל אקסס, זה בסדר, זה לפי הפרוטוקול נעשה, קונטרסט אייג'נט 190 מול 250, וזה הפריימרי אאוטקאם, יתרון מובהק לחולים שלא עברו קלפריט אינטרוונשן. כאן זה לא אותו דבר, זה פחות טוב לעשות את הנון קלפריט, הפריימרי אאוטקאם זה תמותה או דיאליזה. וזה יצא ממש הפוך למה שחשבנו. המורטליטי ברסה הייתה גם כן נמוכה יותר בחולים שלא עברו קלפריט, נון קלפריט אינטרוונשן. וכך גם דיאליזה על גבול המובהקות הסטטיסטית. אתם רואים פה את הלקטט, איך שהוא יורד בשתי הקבוצות, גם פה ה-GFR די גבוה, מוזר. ובסאבגרופ אנליזיס לא הייתה פה שום אינטראקציה מובהקת. והמסקנה על כן שבחולים עם מולטי-וסל דיזיז וקרדיג'ניק שוק בסטמי, יש לטפל רק בקלפריט ליז'ן. ומה שמובלע בסטאדי הזה, ולא נאמר כאן בפירוש, אבל צריך לזכור אותו, שבאסטרטגיה שלהם של נון קלפריט, היה כן לעשות את הנון קלפריט סטייג'ד. זה לא לעזוב את החולה ושילך הביתה, זה להביא אותו אחרי יומיים שלושה ולהשלים את הנון קלפריט. אז זו הייתה האסטרטגיה הזאת, וכאן הרבה יותר קשה להתעלם מהנתונים האלה, כי בניגוד לבלון פאמפ, כאן היה נזק לאסטרטגיה של נון קלפריט אינטרוונשן. זה יצא משמעותית פחות טוב, כולל תמותה, עם כל הביקורת שיש לנו, שציינתי אותה. מה אומרים לנו ESC guidelines? אז כמובן, primary PCI בחולים האלה, אלה דברים ברורים, לא צריך להתעכב עליהם, אבל הם אומרים שקומפליט רווסקולריזיישן כאן זה 2A, וזה צפוי להשתנות, בגלל הסטאדי הזה, כמובן. אינטראוטיק בלון הוא 2A, וזה הפך, סליחה, 2A בחולים עם קרדיוג'ניק שוק בגלל מכניקל קומפליקיישן, זה 2A, וזה קלאס 3 כרוטין בקרדיוג'ניק שוק. אז זה לגבי קרדיוג'ניק שוק. ונסיים בתרופות האחרות שאנחנו נותנים לחולים שלנו. אז בטא בלוקרס. בטא בלוקרס הם קלאס 1 בחולים עם LV דיספנקשן, וזה ברור. קלאס 1, level of evidence, A. אבל בטא בלוקרס, ואני מדלג על האינטרווינוס, כי זה פינה קטנה, אבל בטא בלוקרס הם 2A בלבד בחולים שאין להם LV דיספנקשן. אני רוצה לומר שהדאטה שתומכים במתן בטא בלוקרס בהיעדר LV דיספנקשן כמעט לא קיימים. בנון-סטמי הצלחנו להוריד את זה לגמרי. בנון-סטמי, כמו שאתם יודעים, אין אינדיקציה לבטא בלוקרס בהיעדר LV דיספנקשן. יש קלאס 1 עם LV דיספנקשן, אין אינדיקציה כשאין LV דיספנקשן. כאן זה ירד מקלאס 1, שזה היה בעבר, ל-2A בהיעדר LV דיספנקשן. מבחינת ACE inhibitors, סטטינים קודם, הדברים צפויים להשתנות בעקבות ההיפרליפידמיה גיידליינס החדשים. הטארגט כאן הוא 70, הוא ירד ל-55, כמובן, כמו בדיסליפידמיה גיידליינס שפורסמו לאחרונה, אבל זה קלאס 1A אינדיקציה, כמו שאתם יודעים, להתחיל high dose, high intensity dose, סטטין בהקדם האפשרי, ללא קשר ל-LDL בכל החולים. לזכור לקחת פרופיל ליפידים בהתחלה, מפני שה-LDL יורד זמן קצר לאחר הקבלה, והמדידות המאוחרות יותר לא יהיו נכונות, ושוב, המטרה של 70 היא כבר לא מדויקת. ACE inhibitors הם קלאס 1A בחולים עם LV dysfunction, סקרת, אוטם קדמי או ההיפרטנשן, ARB, כשחולה משתעל אז הם באותה מידה, ו-2A בחולים שאין להם LV dysfunction, היפרטנשן, סכרת או אוטם קדמי. אוקיי? אז קלאס 1 לכולם, 2A למי שלא עומד בקריטריונים האלה. MRAs בחולים עם LV dysfunction פלוס אי ספיקת לב או סכרת, קלאס 1.
קלאס 1A אינדיקיישן לטפל באישון. ואני לא בטוח שתמיד אנחנו מקדישים לאישון את אותה תשומת לב שאנחנו מקדישים לרמסקולריזציה ולבטא בלוקר ולאייס אינהיביטור. זה קלאס 1A אינדיקיישן. האימפקט של הפסקת האישון על הפרוגנוזה של החולה היא לא פחות גדולה או יותר גדולה מאשר של חלק מהתרופות שלנו. אולי אפילו יותר גדולה. שיקום זה 1A. אוקיי, אנחנו הרבה פעמים יותר טובים בלפתוח עוד מרגינל שלישי, מאשר לזכור שהחולה צריך להגיע לשיקום וצריך להפסיק לעשן. זה יותר חשוב. אז זה מופיע פעמיים, הנושא של האישון בגיידליינס. זהו, תודה רבה.